היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. הסרטון של היום עומד להיות קצת שונה מסרטונים אחרים, כי זה בעצם הפרק הראשון של התוכנית החדשה בערוץ, שנקראת תשאל את מיכל. כמו שאתם יודעים, אני סיימתי תיכון ממש לא מזמן. אני יודעת שיש המון צופים שעולים לתיכון, והם נורא חוששים, והם לא יודעים מה הולך להיות שם. אז בעצם מה שאני אעשה בפרק הזה, זה לתת לכם עצות וטיפים איך להשתלב. אני אספר לכם מה זה תיכון, לפי החוויה שאני עברתי. זה לא אומר שזה עובדה לכולם, זה לא אומר שמה שקרה לי עומד לקרות לכם, אבל מה שקרה לי, רוב הסיכויים שגם אתם תעברו את זה בכל מיני נושאים שונים. טוב, אז אני אספר לכם עכשיו איך זה הולך. בתיכון שלי יש בעצם י' י' א' י' ב'. אני יודעת שיש גם תיכונים שמתחילים מכיתה ט' ואפילו ח'. אצלי זה רק 3 שנים. טוב, אז יאללה, בוא נתחיל. אתם צריכים לדעת שכשאתם עולים לתיכון, אז כולכם בעצם מתפזרים ומתפרקים, כל אחד הולך לבית ספר שלו או לכיתה אחרת. אני למשל, אני הייתי בכיתה שחברים שלי לא היו בה, או שהם היו בתיכון אחר, או שהם היו בכיתות אחרות. היו שם אנשים שהכרתי מהחטיבה ומהיסודי, אבל לא באמת הייתי חברה שלהם, לא יצא לי לדבר איתם. ואז פתאום יש לך את ההזדמנות הזאת בעצם להכיר אנשים מחדש, להכיר אנשים שאתה הכרת לפני, אבל לא באמת הכרת. בלי שום קשר לזה, גם היו המון המון ילדים בכיתה שלי שבכלל לא ראיתי בחיים, לא הכרתי, לא כלום. אני זוכרת שהיום הראשון שלי בכיתה י' אני הייתי נורא נרגשת, אבל באותה מידה אני גם הייתי די לבד, כי תמיד היו את האלה שבאו עם החברים, אז הם דאגו להיצמד אחד לשני, כי הם גם נורא פחדו. אז כל החברים הטובים בעצם ישבו אחד ליד השני בשולחנות, ואני פשוט הסתכלתי סביב וראיתי שטוב, נשאר לי שולחן לבד. אני זוכרת שנורא התביישתי, כי גם הייתי ילדה שלא באה עם חברים, אז לא היה לי את הביטחון הזה של אני לא אשאר לבד. ואז חשבתי על זה, רגע, בסדר שאני מתביישת ושאין לי כל כך חברים, כי זאת רק ההתחלה ואני לא מכירה אף אחד, אני צריכה להכיר אותם. אבל אני צריכה לחשוב על זה שגם יש המון ילדים אחרים בכיתה שגם הם באו מאפס, שגם הם אין להם חברים, שגם הם ילדים חדשים, שאני בעצם לא היחידה, שהם נמצאים באותו מצב כמוכם. כעיקרון, אני בן אדם מאוד חברותי, אבל ההתפתחות שלי בלהכיר בן אדם, זה בדרך כלל עדיף שהוא יבוא אליי, מאשר שאני אבוא אליו, כי אני פוחדת לפדח את עצמי. ועם הזמן זה פשוט זרם. ואז אמרתי לעצמי, יאללה מיכל, בואי תקחי את הפחד, שימו אותו שנייה בצד, גם הם מפחדים, לא רק את פוחדת, ואת צריכה להבין שזה דף חדש בשביל כולם. אז באמת מה שאני אומרת זה לא להתבייש, זה לבוא ולדבר איתם, כי בסופו של דבר כולם באותו מצב, גם הם לא מכירים המון אנשים בשכבה, וגם אתם לא מכירים המון אנשים בשכבה. אני יכולה להגיד לכם שבתיכון, ברגע שאתם באים, לאף אחד לא אכפת מה היית בחטיבה. לא אכפת אם היית מקובל, אם היית חננה, אם היית פריק, אם היית ארס, אם היית לא יודעת. כל הסטיגמות האלה שמדביקים, לא אכפת להם. איך שאתה בתיכון עכשיו, זה מה שמעניין את הילדים, וככה הם בעצם התחברו אליך או לא התחברו אליך. גם עוד משהו שזה היה ככה בתיכון שלי, זה שאין דבר כזה חננות ומקובלים. זה כמו קליקות כאלה, מעין קבוצות, אבל אין להם סטיגמות, זה לא כמו מה שיש בסרטים עם הספורטאים והמעודדות וכל זה. כעיקרון, בסופו של דבר, כל אחד עם החברים שלו, ובאמת, לפי מה שראיתי, כולם היו נחמדים לכולם. קבוצת החברים הזאת, אז היא גם הולכת לחברים אחרים. כולם חברים של כולם. יש כאלה שאתה חבר שלהם יותר, יש כאלה שאתה חבר שלהם פחות. באמת, כשאתה בא לתיכון, אז אתה בא להתחלה חדשה, כמו שאמרתי. ואני עם הזמן התחלתי להכיר חברים חדשים. משהו שמדהים בתיכון זה שכל שנה אתה מכיר אנשים חדשים. אפילו במקרה שלי זה היה כל 3 חודשים אתה מכיר אנשים חדשים, ואתה מתחיל לפתח קשרים שאתה לא ידעת שתוכל למצוא את זה באותו בן אדם. ועם הזמן גם יכול להיווצר מצב גם שאתה תתרחק מהחברים הקודמים שלך,
או כי הם השתנו, או כי כבר אין לכם כל כך זמן ביחד, כי להם יש חברים חדשים ולך יש חברים חדשים, ואתם במגמות שונות, ואתם בכיתות שונות, אז זה יכול להיות מכל מיני סיבות. אני יכולה להגיד לכם שאני שמרתי קשר הדוק עם החברים הטובים שלי, אני אף פעם לא ניתקתי איתם קשר, מה שכן, מהחברים החדשים שהכרתי, אפילו נוצרו לי חברויות טובות חדשות. אז כמו שאמרתי, תעשו אתם את הצעד, כי לאו דווקא שאנשים ייגשו אליכם. כמו שאתם מחכים שהם ייגשו אליכם, אז גם הם מחכים שאתם תיגשו אליהם. אתם מבינים? גם הם מתביישים, גם הם חוששים. אז בעצם תפסו ביטחון ושחקו את עצמכם במיטב הכי טוב שלכם, בדיוק כמו שאתם. אל תנסו להיות מה שאתם לא, כי ככה לא יהיה לכם נוח ואתם לא תרגישו טבעי לאדם. אתם רוצים שהם באמת יתחברו למה שפה אצלכם בלב. ועוד משהו חשוב, שתתרחקו מהמקום הנוח הזה של טוב, באתי לפה עם חברים מאוד טובים, אני לא צריך להכיר אנשים חדשים, בוא נשאר במקום הבטוח הזה, ואני בעצם לא לבד. באמת, תדברו עם החברים הטובים שלכם לפני, תגידו להם, תקשיבו, אנחנו צריכים קצת זמן בשבילנו, קצת להכיר אנשים חדשים, זאת ההזדמנות שלכם גם להכיר אנשים חדשים, ואז בסוף כולנו נהיה חברים כולם. כי בעצם כשאתה נמצא כל הזמן עם החבר הטוב שלך, אז ככה אתה מתרחק מאנשים אחרים, ככה אולי גם יהיה לך יותר קשה להשתלב בחברה. אני לא אומרת שאתם צריכים להתרחק מחברים שלכם, אבל אני כן אומרת לכם שאם נגיד יש 6 הפסקות באותו יום, ואתם מתוכן נמצאים עם חברים שלכם בכל ההפסקות, אז לפחות באיזה 3 הפסקות יהיו עם החברים שלכם, וב3 הפסקות אחרות תנסו להכיר אנשים חדשים. אני זוכרת שכשאני הייתי בכיתה י' אז לא ישמתי את הדבר הזה, בעצם לא חשבתי על זה, ואני כל הזמן הייתי עם החברים הכי טובים שלי, ואני התרגלתי לזה בסופו של דבר. ואז כשהיינו בטיולים ולא הייתי עם החברים שלי, או שהיו ימים שהם לא הגיעו לבית ספר, אני פשוט הייתי לבד, ואני יותר מדי שמחתי עליהם, אני יותר מדי נשענתי על זה שיש לי אותם, ואני ראיתי ש כולם מסביב ביחד, ורק אני כאילו לבד. ובאיזשהו מקום זה קצת בייס אותי, כי זה היה כבר אמצע שנה, ואני חשבתי לעצמי, מה, עכשיו כאילו, איך אני אכיר אנשים חדשים? בטח כבר כולם חברים ממש טובים אחד של השני, וזה גם אמצע שנה, זה לא יום ראשון הלימודים שכולם מבסוטים להכיר אחד את השני. פחדתי שאם אני אבוא לאותה קבוצה של אנשים ואני אנסה להתחבר איתם, אז הם יעשו כזה, כאילו, יכולת להכיר אותנו בתחילת שנה ובחרת שלא, למה? רק בגלל שאת לבד עכשיו, אז את כאילו צריכה אותנו? מה, את רוצה לנצל אותנו רק בגלל שאת לבד? זה בדיוק מה שחשבתי. אז כמו שאמרתי, תדאגו להקדיש זמן היכרות לחברים החדשים שלכם באותה מידה שאתם מקדישים זמן לחברים הטובים שלכם. לגבי זוגיות, אין לי כל כך מה להגיד על זה, כי אני לא עברתי את זה בתיכון, אני לא עברתי את זה אף פעם, אז אין לי מה להגיד לכם. אני כן יכולה להגיד לכם שבתיכון יש המון זוגות, הזוגיות היא הרבה יותר רצינית, מן הסתם, כי אתם ילדים כבר גדולים. בקשר לבגרויות, בגרות למי שלא יודע, זה בעצם מבחן גדול כזה שקובע לך את כל הציון בתעודה, באותו מקצוע, ובעצם יש בו את כל החומר שלמדתם, יש בו המון חומר, וכן, צריך להשקיע בבגרויות. מה שכן, תשקיעו בבגרויות, אבל אתם באמת לא צריכים להילחץ, כי זה לא סוף העולם. תמיד יש מועד ב' וג' וד' וה' וו' ובלה בלה בלה. אם היה לכם בחטיבה הקלות, אז רק שתדעו לכם שגם בתיכון יש את הדבר הזה. אני למשל עשיתי בתיכון אבחון חדש, וקיבלתי הקלות בבגרויות, שזה מאוד הקל עליי ועזר לי. בקשר לבגדים, בתיכון אין בדיוק אופנה. אני יודעת שבחטיבה תמיד היו טרנדים, היו דברים שהיו פתאום מאוד מקובלים באופנה, אבל בתיכון באמת כל אחד לובש את הסטייל שלו. לפחות בתיכון שלי לא היו אנשים שהיה להם איזה סטייל מטורף שלא מקובל אצל אף אחד. סך הכל הלבוש היה מאוד פשוט, יומיומי, היו כאלה שהשקיעו, אבל אף אחד לא בא כאילו זה תצוגת אופנה. באמת, כל אחד לובש מה שבטעם שלו. יש גם את החוקים של הבית ספר, שלמשל הם לא מרשים ללבוש מכנסיים קצרים, או כפכפים,
חולצות בטן, גופיות, יש בתי ספר עם חולצה אחידה, שלי היה חולצה אחידה בבית ספר, שזה נורא הקל עלינו, כי ככה כולנו בעצם היינו שווים, לא היה קשה בבוקר לבחור איזה חולצה ללבוש, ואיך להתאים את זה, פשוט לוקחים חולצה אחידה וזהו. בקשר לאיפור, אני יכולה להגיד לכם שהמון בנות בשכבה שלי התאפרו, אבל באיפור שמתאים לבית ספר, לא שמו איזה צלליות מטורפות, כן רואים שיש עליהן איפור, אבל איפור מאוד עדין, טבעי כזה.